ביחד, אוקיי? עכשיו אנחנו ביחד. יש לנו עכשיו פה חבריה 3 פעולות. גם אנחנו מצמידים ולוחצים רגף, עוד פעם, ולשחרר. אוקיי. עכשיו, עם אצבעות אלינו, חשוב שהגב יהיה עם תמיכה, בדיוק. אחת, שתיים, פריז, אוקיי. 2, yeah, and up. 1, 2, and 1, and up. רק השנייה, זה כבר לא רק קונטקט עיניים, אלא יש לנו כבר אמצעי שהוא חיצוני לנו. תתייחסו אליו. תראו, הוא גמיש. אתם יכולות למתור אותו, אתם יכולות להתרחק, אתם יכולות להתקרב. מה שבא. 1, and 1, 2, and over, and 1. La boca me encargo ayer. No להתפרד. De mis caderas, rodillas, surciendo mal. Un gran reviento de flor, de no puede cesar. זה מאוד גם רוחני בדרך כלל. אנחנו מגיעות לקטרזיס בסוף השיעור, בדרך כלל, נכון? נכון. אבל לא תהיו בלרינות. אנחנו כבר בלרינה, תסתכל, כל אחת בלרינה. מה זאת אומרת? ברור. וכל אחד יכול לרקוד, רק מפחדים מהמילה הזאת, אז פה אנחנו מפריחים את זה. אין לנו מראה בחדר, אנחנו לא רואות איך אנחנו נראות. פסטה מול ביצים. יפה. Che sono farfalle? לא farfalla? No. Farfalle. Bravo. Perché spaghetti non si attacchino. In italiano si dice ritornello. Ascolta me, due uomini, tu sei donna, in italiano deve essere mondiale. Facciata finestra, sotto me תתקרבי ותסתכלי, תראי את עצמך דרך החלום. contengono le proteine. Come si dice petrolio? Come si dice salvia e basilico? Come si dice il migliore, che non è lo stesso grano che si usa per fare torte, biscotti, non è la stessa farina. È diversa il grano. Come? Mi sono innamorato di Marina. Una ragazza mora ma carina. Fuggi dalla corre, ti aspetta, l'arve d'amore. זה מסר לעם חלק מזה, כל כך צריך אותנו. בסדר, אוקיי, תתחלקו עכשיו בבקשה לזוגות עוד פעם. אוקיי. אנחנו מופיעים במופע גדול ואנחנו מעבירים איזושהי תחושה. ובובה עובדת על איזשהו רגש, אוקיי?
זה יכול להיות כל רגש שאתם רוצים, בסיפור הזה יש 15 רגשות, כן? שבערך. תבחרו כל רגש שאתם רוצים. קנאה, אהבה, שיגעון, מה שאתם רוצים. אז צריכים להגיד את זה לבובה.